אנחנו עוברים מכאן להרצאה הראשונה של אחר הצהריים. ההרצאה תינתן על ידי הדמויות המובילות של התחנה לחקר ציפורי ירושלים, שהשנה מציינת 25 שנה. אני רוצה להזמין את אלן, שנמצאת פה, את אמיר בלבן, חולה בשפעת. אם אמיר חולה בשפעת, כנראה שהשפעות השנה קשות במיוחד. ואת גדעון פרלמן. אלן היא המנהלת של התחנה לחקר ציפורי ירושלים בעשור האחרון. היא עלתה לארץ מטרינידד, ותרומתה, דיברנו על זה קודם, ותרומתה לתפעול התחנה לא תסולא בפז, ככה כתוב לי. ואני אוסיף שבאמת דיברנו על נשים וגברים, אז עולם הצפרות הוא עולם יחסית גברי משום מה, מעניין פעם לדבר למה זה. והתחום הזה של נשים צפריות זה נושא שא' אלן היא צפרית בעצמה, ובטי עוסקת גם חקרה את הנושא הזה של נשים בעולם הצפרות, אז זה דבר נוסף שחשוב להזכיר בהקשר הזה. אמיר בלבן, שלא נמצא כאן, אבל אני מניחה שכולם מכירים אותו, היה כילד חבר בחוג הצפרות הירושלמי, מדריך צעיר בחוג. בשנת 1994 הקים עם עמיתו לחוג, דוקטור גדעון פרלמן, את התחנה לחקר ציפורי ירושלים, 25 שנה. בהמשך היה הדמות הדומיננטית בהקמה ושימור עמק הצבעים, שהוזכר קודם בהקשר של צולל הביצות. אמיר הוא גם צלם צבע וצייר מכונן, וכיום מנהל את האגף לטבע עירוני בחברה להגנת הטבע. דוקטור גדעון פרלמן נותן הרצאה אחר כך, אז אני אציג אותך אחר כך. אז אני אחסוך את המבוכות ואת ה... הוא מתחיל ואז אחר כך. מה? הוא מתחיל עכשיו ואז אחר כך. כן. אוקיי. אז בכל זאת. שנייה. דוקטור גדעון פרלמן, צפר מגיל 10, זה משום מה בעמוד 5 בלרמות. גדל והתחנך בחוג הצפרות הירושלמי, הזכרתי כבר, ב-94 הקים יחד עם אמיר בלבן את התחנה לחקר ציפורי ירושלים, והוא מנהל אותה יחד עם אמיר בלבן ועם אלן עד היום. בין השנים 2002 עד 2014 ניהל את מרכז הטיבוע הישראלי, וכתוב לי שהוא אחראי לטיבוע של מעל 200 אלף ציפורים בתחנה, שזה הרבה. ומציפורים לאנשים, גדעון גאה במיוחד במאות הצפרים והמטבעים שהכשיר במשך למעלה מ-30 שנות פעילות במרכז הצפרות. אז בזה גדעון גאה, ואנחנו גאים שגדעון נמצא פה איתנו, ויחד עם אלן ידברו איתנו על תחנה לחקר ציפורי ירושלים. שומעים אותי? מצוין. אז אמיר בבית, חום, ואני פה 25 שנה מחפה עליו ומחפה עליי. אז אני אתן את ההרצאה של אמיר ואחר את ההרצאה שלי. אז זה מבט על התחנה שנמצאת בין שני מבנים מאוד חשובים, בית המשפט העליון והכנסת ובמרכז התחנה. אנחנו קיבלנו את הרעיון להקים את התחנה ב-23 באפריל 1994. תפסנו באותו יום ספחי עם טבעת משוודיה, מאוד התרגשנו. זה ספרי דוכנים, כמו שתפסנו אז. ואז החלטנו לקחת את השטח שהיה בזמנו המשתלה הישנה של כאן הכנסת ולהפוך אותה לתחנת טיבוע. זה המראה של השדה בור שהיה אז. התחלנו לטבע ציפורים בצורה מסודרת. בהתחלה לא היה מקום, אז היינו שמים שולחן בחוץ, ומיד בהתחלה התחלנו להדריך קבוצות ואנשים שבאו לראות ציפורים בטיבוע מקרוב. במקביל עסקנו בשימור השטח, ותמיד בעזרת מתנדבים. שתלנו עצים, גידרנו ועזרנו לשטח להשתקם. במקביל
התחלנו לגייס עוד אנשים, אלה נגיע אלינו בטרינידד, והתחלנו גם לקדם את הצפרות והטבע באמצעות חולצות, ינבז האדום וכן הלאה. והסיפור זה הציפורים. אין מה להשוות את הפליאה בעיניים של ילד שרואה מקרוב ציפור, ובטח ובטח אם זה זאמן כזה יפה. עסקנו בסקר של הציפורים בתחנה ובירושלים, ועוד שם שנים הופיעו באופן מפתיע ינשופים בירושלים, שלא היו מוכרים קודם. כשאני הייתי ילד בחור צברות, ומנחת מדר הדריך אותי, לא היו ינשופי עצים בירושלים. הם היו מאוד נדירים. אבל הם הופיעו והתחילו לקנא, ואנחנו מאוד שמחנו לקראתם. הם בציפורים מדהימות. אגב, יוסף שנמצא פה היום, חקר את המזון של הינשופים וגילה שבירושלים ינשופים אוהבים לאכול ציפורים, ובייחוד ציפורים עם טבעות. אז טבע עירוני היה בירושלים תמיד. פעם העיר הייתה פחות בנויה והרבה מאוד טבע סביבה, ועם השנים ירושלים הלכה ונבנתה. אבל אנחנו תמיד ניסינו לגלות את המקומות עם הטבע ולשמור עליהם. יש עדיין מקומות יפים, כמו הנחל שיורד מהגלו, שנקרא על ידינו תחל כוס. זה הכוס, אוקיי? שמקנן שם, ואנחנו עשינו סקרים בסביב ירושלים, ואיתרנו את המקומות שעדיין יש מהם טבע, ויצרנו בעירייה מפה של שטחי טבע מוגנים בירושלים. הקמנו את ההכנה לחקר ציפורי ירושלים של נילי ודוד, שהסמל שלה זה זוג של בולבולים. למה? כי בולבולים הם מאוד ירושלמים. יש להם ראש שחור, טוסיק צהוב, כמו הצבע של ביתר ירושלים. ובולבולים, כמו שאתם אומרים פה, הם ציפורים מאוד מאוד ידידותיות, מאוד אוהבות אחד את השנייה, ופה רואים את הזכר בסרק את הנקבה המתמסרת. עם הזמן פיתחנו את השטח, הקמנו באמצעות משפחת נאמן, את בריכת נאמן, שזה בריכה קטנה של מים מול המסתורת שלנו, שמושכת המון המון ציפורים. עברנו את הצריף הישן לתחנת טיבוע ביתן אריאל, שמושכת אליה המון אנשים. במקביל, כמו שאמרתי, עסקנו במאבקים על שמירה של אתרי טבע נוספים בעיר. פה אנחנו רואים סדנה של תכנון של עמק הצבעים שבשיתוף עם התושבים נוצר ונרקם. בעמק הצבעים חי עמק, לא משנה. עמק הצבעים הוא מודל באמת מיוחד לשילוב של טבע בעיר. המעבר גדול על העמק, הייתה תוכנית לבנות שם שכונה, אבל בסופו של דבר הצבעים ניצרו. ואם הצבעים ניצרו, גם אנחנו
גם אנחנו הצלחנו. המאבק היה באמת מאבק מיוחד, גייסנו את תושבי קטמון לבוא לעזור לנו, היה שילוב של מאבק סביבתי עם מאבק חברתי, ובסופו של דבר הוקם פארק עמק הצופים. אתם יכולים לראות אל מול האנדרטה לזכרו של אולמרט על הגבעה את הבדיר, את ה... את המניעה של האגם הגדול, ויואב סיפר מקודם שכמה שנים אחרי שהקמנו את האגם, כבר כיננו פה צוללים, צוללי ביצות, שזה מין מאוד נדיר. ככה נראה האגם מלמעלה. כשאמיר הראה לי את התוכנית הראשונה לאגם, אמרתי לו, אמיר, אתה משוגע, כזה האגם הגדול, מי יושה לנו? אבל עובדה. ושמה, בקננים הצוללים. אתם יכולים לראות איך הטבע משתקם במהירות מדהימה. ב-2015, כשנפתח הפארק, היה שם אפר. בתוך שנה, זה היה גן פורח. דוגמה באמת מופלאה לקחת אתר טבע עירוני ולהחיות אותו מחדש. וכמובן, מלא מלא ילדים ואנשים באים לבקר. וכמובן, אמיר שהוא צלם לא יכול בלי לתכנן פיסטור לצילום. אז זאת התוכנית, ככה זה נראה שבונים את זה, וככה זה נראה שזה גמור. שימו לב שהגרות אצלנו תמיד חיים. על הגר תמיד יש טבע. ככה נראה המסתור בעמק הצבעים היום, מאוד דומה למסתור שיש לנו בתחנה, ובול המסתור הזה, בתוך המסתור, צבעים שורות שורות של צלמים שמקבלים עמדת צילום בגובה ובזווית שאמיר תכנן. ויש לפעמים ציפורים יפות מול המסתור, זאת הבודית הגמדית, זה השלדגון שניצבים על הענפים שהוצבו מראש בזווית צילום מושלמת. ומי שיודע מה זה? זה אפרוח של צולל ביצות, בולובסטור. התוכניות לא נגמרות, אנחנו מתכננים להקים מרכז תצפיות שיתמקד בצפיים ובטבע שלהם, עמק הצפיים. ועכשיו אני מעביר את השרביט לאלן. לפני שאני מתחילה, אני רוצה להזמין אתכם לעמוד שנייה. אם פעם היית מתנדב, מטבר, מדריך, עוזר מטבר, או סתם היית בתחנה מתישהו, נא לעמוד טיפה. לא רע, תודה רבה. אתם חלק של יותר ממיליון אנשים שעברו דרך התחנה בשלב כלשהו ב-25 שנים האחרונות. אתם הקהילה שלנו, והאוצר של התחנה זה הקהילה שלנו. לעומת שאר התחנות טיבוע בעולם, אנחנו בתוך העיר, שמענו על זה. ואז קל מאוד להגיע ולהשתתף.
יש צוות גדול של מתנדבים שעוזרים בטיבועים, אפשר לראות בתמונה עם גדעון, ובנינו את התחנה, טיבוע, בבטון אריאל, כדי לקבל כל האנשים, כל המתנדבים וכל הקהל הרחב שרוצים להגיע ולראות וליהנות מהטיבוע. המסתור זה גם מקום חשוב שלנו. זה פתוח 24 שעות כל יום בשנה. רצינו שכל הילדים בעיר יכולים להגיע בקלות, ברגל, באופניים, מתי שהם רוצים, בחינם, וזה עובד. אין שעה שלא רואים אנשים יושבים בתוך המסתור, אם זה צפרים, צלמים, ילדים, תיירים, כדי ליהנות מהציפורים והנוף. אנחנו גם אומרים בתחנה שאנחנו תופסים לא רק ציפורים, אנחנו תופסים ילדים. הילדים זה העתיד שלנו. ראיתם שניים פה היום. אנחנו מחפשים את הילד שמגיע, שפתאום מודלך, שואלים הרבה שאלות, רוצים לדעת הכל, ואלה אנחנו תופסים, נותנים להם פליירים על החוגים, על הקייטנות, על הקורסים, ובדרך כל אלה אנחנו מנסים לתת להם את הכלים כדי להתקדם בצפרות ושמירת טבע. ואנחנו ממש גאים פה באולם, יש כמה אנשים שגדלו בתחנה מגיל צעיר וכבר באוניברסיטות לומדים בתואר שני, שלישי, דוקטורט וכולי. וזה העתיד שלנו. אנחנו גם עובדים עם הרבה קבוצות מכל פינת של הארץ, ערבים, חרדים, אנחנו בירושלים, חינוך מיוחד, מבוגרים, תיירים ועוד. וזה העתיד. אנחנו עובדים עם הרבה ילדים, לא ילדים כבר, בני נוער, שעושים איתנו שנת שירות או שירות לאומי, וחלק מהם ממשיכים אחרי הצבא ואחרי לימודים לחזור, חוזרים לעבוד בתחנה כמדריכים ומטבים. אני חושבת ש-90% של המטבים שעובדים איתנו התחילו בגיל צעיר בתחנה. וזה מה שאני ממש גאה בה, יש לנו כוח ממש חזק של נשים, ואנחנו ממשיכים לעשות יותר ויותר כדי לתת לנשים כל הכלים כדי להתקדם. אני רוצה יום אחד להגיע ליום עיון ולראות שכל ההרצאות זה נשים ולא רק גברים. יש לנו מתנדבים מכל גיל שעובדים איתנו, אני צריכה להגיד שאין תחנה בלי המתנדבים שלנו. אם זה ילדים שמגיעים דרך הבית ספר למחויבות אישית, אם זה שקל שמגיע פעם בשבוע לעבוד איתנו, גמלאים, לא משנה, עובדים איתנו בטיבוע, בשטח, נטיית עצים, בספרייה, הכל שצריך, וזה ה... בשביל זה אנחנו קיימים, או בגלל זה. אומנות זה גם דבר חשוב. אנחנו משתמשים באומנות כפתח לחיבור בטבע, עם הטבע. דרך הגלריה של גיל רובין שרואים פה, הקורסים של צילום, של אומנות עם אמיר בלבן בעיקר, וזה דרך טוב לתפוס אנשים שאולי לא חשבו על ציפורים או טבע, אפשר לקבל אותם. יש לנו יעדים, אנחנו ממשיכים להתקדם עוד 25 שנה, אני מקווה. אני כבר חושבת שבשנת ה-50 אני לא אהיה פה, אבל אחד הילדים שאולי קיבל פרס פה, איריס, עמית, אתם תהיו פה לדבר על ה-50 שנה של התחנה. והנה... אז אני רוצה לסיים. מי שלא עמד היום להגיד שאתם היו בתחנה, מוזמנים. כולם מוזמנים.
אם את צעירה, או אתה קצת יותר צעיר, אם אתה רוצה לעבוד איתנו, או רק לבוא לנוח לשטח וליהנות מהשירים של הציפורים, אם אתה חרדי, נוצרי, חילוני, מוסלמי, או ראש של אשרם בהודו, מוזמנים. אם אתה מגדל בוטנים איפשהו, או ראש הממשלה של איזושהי מדינה, התחנה זה בשבילכם, תבוא, להצטרף. After all, it's all about the birds. תודה רבה, ושנה טובה. וואו, תודה גדולה לגדעון, לאלן, ורפואה שלמה לאמיר. באמת התחנה לחקר ציפורי ירושלים הוא סוג של מיקרו-קוסמוס של פעילות החברה להגנת הטבע, שומרים, מחנכים, אוהבים, חוקרים, כמו בתי הספר שדה של פעם, שממשיכים עד היום, שמשכו אליהם אנשים למקומות מרוחקים בטבע ברחבי הארץ, ככל שהמדינה הולכת והופכת עירונית, הבנו שחשוב לעבוד בתוך מרכזי הערים, להתקרב לאוכלוסייה, ובאמת התחנה, כמו עמק הצבעים, הם דוגמה מצוינת לחיבור המרגש הזה, שמשלב גם אהבה לטבע, קרבה אליו, מחקר, חינוך, פעילות ציבורית, התנדבות, הכל, וכל זה בתחנה על 5 דונם.